תקשיב לכיכר, ביבי, תקשיב לכיכר. לא ניתן לך. לא ניתן לך להיות ארדואן, לא יהיה פה רודן טורקי, לא ניתן. הם כל הזמן אומרים, העם אמר את דברו. גם אנחנו העם. גם אנחנו אומרים את דברנו. לא ניתן לך להרוס את המדינה הזו, גם המדינה שלנו. אנחנו לא נתינים שלך, לא ניתן לך להרוס את בית המשפט העליון, אתה לא מעל החוק, לא ניתן לך להיות רודן, לא, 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 לא ניתן. שנשב בשקט, שהוא יהרוס את בית המשפט ואנחנו נשתוק, שהוא ישלם בכסף שלנו מיליארדים לליצמן וסמוטריץ' כדי שהם ייתנו לו חסינות? מדינת הלכה תמורת חסינות, סחטנות תמורת חסינות, לא ניתן! לא שותקים יותר! תסתכלו על הכיכר הזו, רק התחלנו, זו רק ההתחלה. אנחנו פה כי אנחנו כועסים, נמאס לנו להיות מנומסים. הוא הורס את המדינה, הורס אותה. עכשיו הוא אומר, זה כבר לא החסינות, אני הולך על פסקת ההתגברות. מה הוא חושב, שאנחנו מטומטמים? פסקת ההתגברות זו החסינות, זו המטרה היחידה שלה. להרוס את בית המשפט העליון? כדי להוציא אותו מהכלא. אנחנו באנו הנה לחפש משהו. אנחנו מחפשים חמישה אנשים הגונים. זה כל מה שצריך בשביל להציל את המדינה הזאת. חמישה אנשים הגונים. יולי אדלשטיין. לא יהיה נשיא בישראל שנתן את ידו להרס בית המשפט העליון. לא יהיה נשיא בישראל שעזר להרוס את הדמוקרטיה. אם עכשיו ברגע הזה לא תתייצב מול הדבר הזה, לא תהיה נשיא. מחפשים חמישה אנשים הגונים שיצילו את המדינה, שיקומו ויגידו, לא בשביל זה הלכנו לפוליטיקה, אנחנו לא המשרתים של ביבי, לא ניתן לו להפוך אותנו לסמרטוטים. אני יודע מה הם יגידו מחר בבוקר? הם ימצאו פה ברחבה איזה גיליוטינה או איזה שלט או איזה פוסט בפייסבוק של אחד מאיתנו, ואם הם לא ימצאו, הם ישתלו אותו כי ככה הם עובדים, והם יודיעו מיד שהם מזועזעים והם נעלבו והם דורשים מאיתנו לגנות. מירי רגב, שאין בן אדם במדינה שהיא לא העליבה, תדרוש מאיתנו התנצלות. אני מודיע להם מפה, לא מתנצלים, גמרנו להתנצל בפניכם.